טוב, אנחנו שוחים שחיית ערב לילה, יאללה, שוחים 10 בלילה, 10 בלילה, נכון? 10 בלילה, באים לשחות שחייה לילה, יאללה, בואו, יאו! וואו וואו, איזה חושך, וואו וואו, איזה חושך, בוא לפה! איזה חושך, איזה... אופ! אופ! תחזיקי את החולצה, תחזיקי את החולצה! יאללה, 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 שחק, שחק, שחק! אופ! רגע, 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 הוא זרק לנו את זה לפה. נשים לך את המשקפיים, מאוד! כך! אופ! כן, רוצה משקפיים? בואי. בואי נשים לך משקפיים. יאללה, שמש באמת. יאללה, זרקת לי את זה? יאללה, בוא, קח. אני אעשה לך אור, שתראה. יפה. מה? הופה! רבותיי, 10 בלילה. שיא החושך. אין משהו, החושך, נכון? רגע, איפה הצלחת, אהוד? הנה, היא כאן. למה אתם עושים לי את זה? מה? לקחת לי את הצלחת נוספת. הופ! זה היה שלך. תעשה מאונח, מאונח.